שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, אתכם שוב יגאל מיגאל סבטויז, והיום אני מביא לכם את הסיקור של הפלא... עצור יגאל. מה? אבל אתה בתוך הריזה. חזרתי בזמן בשביל להזהיר אותך. אחרי שתסיים את הסיקור הזה, השארת אותי לבד על השולחן והלכת לשתות קפה. אז מאמי, מתי זה פשע? בזמן ששתית את הקפה, החתול שלך קפץ עליי ואכל את היד. באתי בשביל למנוע את זה. פלאש, אין בעיה, אני לא אלך לשתות קפה, אני אשים אותך קודם בבטקינה, קבענו? סבבה, תודה. בכיף. יגאל, בוא רגע, אני צריכה אותך. אני בא, פלאש, חכה שנייה. פו, לפחות עכשיו אני יכול להיות רגוע. שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילאים, אתכם שוב יגאל מיגאל סמטויז, איזה כיף, אני הולך לעשות סיקור על הדמות של הפלאש מתוך הסדרה פלאש, וצריך מהר מהר לעשות את זה לפני שהסדרה חוזרת לאקרני והוא יראה שונה שם. אני סיימתי עם כל הדמויות של החץ שיש לי נכון להיום, כי אני הולך לקבל עוד בעתיד הקרוב רחוק, אבל הגיע הזמן לעבור לדמות של פלאש. אין לי עוד דמויות של פלאש כרגע, אבל יגיעו גם בעתיד קרוב רחוק. בואו נסתכל, זו אותה אריזה של כל דמויות ה-DC שיש בזמן האחרון, שכתוב פה מהצעד הדמות, ואני מאוד אוהב את הסיפור הזה. כפי שאמרתי, הדמות מוצגת היטב, רואים שהוא דומה לברי אלן, רואים שהוא דומה לשחקן מהסדרה, ומאחור אני חייב לציין במקרה הזה, אנחנו רואים את הסמל של פלאש, ואתם רואים פה זה זהב על צבע אדום, וזה הולך להשתנות. בעונה השנייה, אנחנו רואים פה כל מיני זוגות ידיים להחלפה, מהצעד אנחנו רואים מעין אילוסטרציה של הדמות, ואני חייב לציין שעשו ציור די יפה ודומה לשחקן שמגלם אותו, מאחורה עוד דמויות שיש בגל הזה, כולל ההץ הלא ברור הזה, ואני לא מבין מה הקטע, כי יש הרבה יותר יפה שזה זה. טוב, אני אומר בואו נפתח את האריזה ונמשיך בסיקור. ללן בלי אלן, הפלאש מחוץ לאריזה והוא נראה מגניב. הביצוע שלו סוף הדרך כבר מפה אני רואה את זה. אין לי מה לספר על הפלאש כי כבר עשיתי סיקור על פלאש וסיפרתי כל מה שיש לספר עליו. אני רק רוצה לציין דבר אחד, בסדרה מגלם אותו השחקן גרנד גסטינג, שאגב הוא שיחק בגלי מי שזוכר, ובגלל זה היה גם פרק שהוא שר בו בפלאש, שזה די נחמד שהם עשו את זה. ומעבר לזה אני גם רוצה להגיד שהסיפורים שיש לנו בסדרה הפלאש זה בעצם שילוב לא רק של הדמות של ברי אלן שהייתה פלאש, אלא גם של ויילי ווסט שגם הוא היה פלאש, בסיקור של הפלאש הקלאסי שעשיתי פעם. עכשיו קודם כל בואו נסתכל על הדמיון. עכשיו בלי להסתכל יותר מדי על הדמות, אני אגיד לכם ישר מה אני חושב שזה יהיה, כמו בכל השאר הדמויות שעשיתי בעצם מהגל הזה של החץ והפלאש. אני בטוח שיהיה לנו משהו קצת בהיר בצבע של הפנים, ויהיה לנו הגבלה של יכולות תנועה, אבל סך הכל הוא יראה מדהים, ובואו נראה עד כמה אני צודק או לא. טוב, בואו נתמקד בפנים, ואני חייב לציין שהוא כן דומה לשחקן שמגלם אותו, דומה אפילו לא רע, ואני חושב שאני טיפה מבין מה מפריע לי בפנים של הדמויות האלה. אני חושב שאולי שכבת הצבע פה היא פשוט עבה מדי, הם עשו פיסול אחלה, ולפעמים בגלל שהשכבת צבע היא עבה, פרטים כאילו נעלמים, אוקיי? מהפנים במיוחד רואים את זה, ורואים את זה גם פה לדעתי. סך הכל הוא מאוד דומה והצביעה טובה, צבע האור טיפה בהיר, אבל סך הכל בסדר גמור, צביעת העיניים נהדרת, רואים לבן, כחול, רואים את הישונים, ושום דבר לא פוזל פה, זה מאוד מאוד יפה, ובכלל הצבע הזה, שימו לב, זה צבע עם המון שטיפות שחורות, זה כאילו צבע בורדו מעורבב עם טיפה שחור, ושום דבר לא חלק פה. מאוד אהבתי את הצביעות העדינות האלה שעשו לו, ככה פה בצדדים של הקסדה של הזהב הזה, ממש ממש יפה. בגלל שלא עומד ומסתכל ככה על הדמות מקרוב, סך הכל לא כל כך מפריע לי הנושא הזה של הצביעה המוזרה שיש לכל הדמויות האלה בפנים. מבחינת המרקם של הדמות אני חייב לציין יפה, אבל יפה מאוד. כל הבגד שלו שוחזר היטב כפי שהוא היה בסדרה, שימו לב כל הדברים האלה פה, אתם רואים איזה מין ריבועים משבצות כאלה, זה לא סתם צביעה, זה ממש בולט ככה. אנחנו רואים פה את כל התבליטים שהיו על החליפה שלו, הזהב הזה שאתם רואים פה, אגב שצבור נהדר, גם הוא בולט, גם הברק הזה פה בולט, החגורה שלו בולטת, אנחנו רואים אשכרה קמטים, אבל הפעם לא סתם קמטים כאלה רנדומליים, קמטים ממש יפים של הבגד, כשהוא עומד טיפה אחורה ככה זה טיפה מתקפל פה, ואני חושב שזו עבודה נהדרת, הם השקיעו בדמות הזאת, פשוט חבל על הזמן. גם פה אנחנו רואים על הבטן כפלים, פה כפלים, הסמל שלו עם הרקע האדום שהולך להשתנות ללבן בעונה הבאה, ואנחנו כנראה נקבל הסבר למה. זהב שצבוע על האדום, רואים היטב, כל הפסי זהב האלה צבועים ממש ממש טוב. המכנס הזה גם, יש לו ממש שילובים של מרקמים שונים. פה זה כמו בחליפה, פה בצדדים, פה זה יותר חלק, כאילו זה בגדי אור או משהו, או משהו בסגנון. זה איזשהו חומר מיוחד שסיסקו כאילו המציא עבור קבעים, ככה הוא לא נשחק כשפלאש רץ מאוד מאוד מהר. אנחנו רואים גם פה במגפיים שלו, רואים גם פה כל מיני טבלטים, וצביעה בצבע זהב, כאילו על הסרוכים, וגם פה בצדדים של הנעל. סך הכל ממש ממש יפה. בואו נסתכל מבחינת יכולות התנועה, הראש שלו.
חדש, אז קשה לסובב אותו, אבל הוא יכול להסתובב לצדדים, לרדת למטה, אתם רואים, לעלות למעלה, כמעט ולא. הכתף יוצאת החוצה, עושה 360 מעלות, הנה עכשיו זה טיפה השתחרר, יופי. אין סיבוב בזרוע כמו לאף אחד מהדמויות בגלים האלה. קיפול אחד מאוד קטן, את האמת, במרפק, והפרק כף יד יכול להסתובב ולצאת החוצה. וטיפונת לזוז למעלה ולמטה. יש לו ציר באגן, הוא יכול טיפונת להסתובב ככה, טיפה לרדת קדימה, טיפה ללכת אחורה, זה מספיק לי אישית. הרגליים יוצאות לצדדים מקסימום עד לפה, הולכות קדימה בצורה יפה, אחורה בצורה מאוד יפה, אפילו לא צפוי הייתי אומר. יש לו סיבוב בירך יפה, קיפול כפול בברך, את האמת זה מהקיפולים הלא יפים, כפי שאני קורא להם. אין סיבוב במגב, והקרסול יכול לעלות למעלה למטה, וללכת לצדדים, ולכל הדמויות האלה יש רק חור אחד ליתודות, באחת הרגליים בלבד. סך הכל, כמות היכולות תנועה שלו לא להיט, אבל מספקת בהחלט. מבחינת הוויזרים, פלאש מקבל עוד שתי זוגות ידיים. כרגע הוא נמצא עם שני גורפים, יש לו עוד שתי ידיים. חצי פתוחות, אוקיי? להחזיק משהו אולי, למרות שהוא לא ממש מחזיק דברים בדרך כלל. והכי שווה, זה הידיים בצורה הזאת, כפי שאתם רואים. אתם רואים ידיים רשרות, ככה בעצם הוא רץ, וכנראה זה מה שאני הולך לעשות. ופה שאלה עליכם חברים, עם איזה ידיים אתם הייתם מציבים אותו? האם כדאי להציג אותו כפי שאני חושב, בפוזת ריצה של הידיים שלו בצורה כזאת, או איזושהי דרך אחרת שאתם חושבים? אני אשמח לשמוע את דעתכם בנושא הזה. מבחינת השוואת גדלים, גובהו של הפלאש הלהו ברי אלן באזור ה-6.5 אינץ'. להלן השוואה לאירו מהסדרה המקבילה, האם הגודל שלהם הוא בסדר? את האמת? אני לא יודע. אני יודע שהפלאש רזה והאירו אמור להיות כזה די מנופח וחזק. מעניין, מה אתם חושבים? אני לא יודע, לדעתי יש פה מעין דיספרופורציה קטנה, יכול להיות שאני טועה. וכמובן השוואה לאיירון מן מרק 43 מדידה שלי, כפי שאנחנו רואים הם פחות או יותר כולם באותו הגודל. אגב, אני חייב לציין שאומנם אני לא חובב גדול של פוזות דינמיות, אבל ספציפית את פלאש יהיה נורא יפה להציג במעין פוזה כזאת של ריצה, ובשביל זה אגב יועדו הידיים האלה שכפי שאתם רואים כרגע החלפתי, זה יכול להיות מאוד נחמד אם היינו מחזיקים את פלאש בערך בצורה כזאת. לסיכום, דמות יפהפייה, מגניבה, מאוד איכותית של הפלאש, עלתה לי באזור ה-120 שקלים בקומיקס וירקות, שהביאו אותה לארץ די מהר, איך שהיא פחות או יותר יצאה לשוק. הביצוע, כפי שאמרתי, של הדמות הזאת היא פשוט מדהים. התבליטים, הצביעה, היכולות תנועה בסדר, יכול להיות יותר טוב, אבל בסדר. קיבלנו גם ידיים חליפיות, אז אפשר ממש להציג אותו בכל מיני פוזות שרוצים, אם זה בצורת אגרוף מהיר, או אם זה בצורת ריצה, או כל דרך אחרת. ילדים פשוט ייהנו לשחק עם הדמות הזאת. אספנים, אין על מה לדבר, דמות חובה. למי שאוהב את הסדרה הזאת, אז אני מאוד מאוד ממליץ על הדמות הזאת לכולם. טוב חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסיקור הזה, אם כן בבקשה תלחצו על לייק, מה שיקדם מאוד את הערוץ ואת הסרטון הזה. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, למה שלא תעשו כמו פלאש ותרוצו מהר ותירשמו, וכך תמיד תהיו מעודכנים בכל סיקור חדש שאני מוציא. לא לשכוח שיש לי גם דף פייסבוק ששווה להיכנס לשם. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטו, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא.